עכשיו, כשאנחנו מדברים על ילדים, או כשאנחנו מדברים על שכיחות בקרב ילדים, זה מוגבל בגיל מסוים, או עד גיל מסוים, זה נפוץ יותר אצל בנים או בנות. אין ממש סטטיסטיקה ספציפית לדבר הזה, נולדים לרוב עם בלט של אוזניים, גם אם לא רואים את זה, כשמצליחים לזהות, וזה גם תחום שאני מאוד מנסה לקדם אותו, כשמצליחים לזהות בשבועיים הראשונים שיש בלט או עיוות של האוזן, אפשר לעשות טיפול שהוא לא ניתוחי. בדם של הילוד, של התינוק או התינוקת, מסתובב אסטרוגן שמקורו מהאימא, ובשבועיים הראשונים הסחוסים הם הרבה יותר ברי עיצוב. אפשר בעזרת סד פשוט, שמניחים אותו למשך שבועיים, ואחר כך מורידים, רואים מה עשינו ומחדשים אותו לעוד שבועיים. אפשר הרבה מאוד פעמים לתקן את העיוות או הבלט של האוזן, ולחסוך לילד ניתוח בגיל יותר מבוגר. אבל אפשר לזהות בכזה, ממש מגיל אפס, מה שנקרא? אז אני מאוד מנסה לקדם את זה, ואני מבקשת גם מאמהות לילדים שעוברים את הסדים לקדם את זה. אפשר כבר בבית החולים הרבה מאוד פעמים לזהות עיוות או בלט של האוזן, וממש לעשות טיפול מונע, או טיפול מתקן בלי ניתוח.